אני מזמין את פרופסור חנוך בן פזי, בעבר ראש המחלקה לפילוסופיה יהודית באוניברסיטה, שותפנו לדרך, סייע רבות בהכנת הכנס, לשאת את ההרצאה המרכזית על היצירה הרוחנית של טריגנו. לכבוד לי, אתם יכולים לרדת אם אתם רוצים, כן? בסדר גמור. לכבוד לי, בזמן שהנשיאות יורדת, אני אקרא את קורות החיים של חברנו פרופסור חנוך בן פזי. לכבוד לי להציג את אחד מידידי הפרנקופוניה בבר אילן, פרופסור חנוך בן פזי, אשר שימש בעבר כראש המחלקה לפילוסופיה יהודית, קידם חוקרים צעירים שעסקו בעולם ההגות הצרפתית, ואף הרחיב את נושא המחקר במחלקה בתחומים אלה. זאת בסיוע של עמותת מתנאל, שאף סייעה במימון כנס זה. עולמו המחקרי של פרופסור בן פזי הוא בתחום ההגות היהודית בעת החדשה של הפילוסופים פרנץ רוזנצוויג, מרטין בובר, ובעיקר בחקר משנתו של הפילוסוף הצרפתי עמנואל לוינס. עולמות התוכן של מחקריו הם בתחום המוסר, הזהות, האחריות והעדות. פרופסור בן פזי פרסם מאמרים רבים וספרים אקדמיים, ובראשם הפרשנות כמעשה מוסרי, ציונות נוסח לוינס, ועל משה רבינו בהגות היהודית. כמו כן הוא משתתף בפורומים אקדמיים וציבוריים, ומעורב בהרבה רבי שיח עם נציגי זרמים ודתות שונים. אני מזמין את פרופסור בן פזי להרצאת הפתיחה על יצירתו הרוחנית של פרופסור טריגנו. בבקשה. צהריים טובים לכולם. מזה 6 חודשים, מאז 7 באוקטובר, שאנחנו בקושי מצליחים לנשום פה בארץ. בקושי מצליחים לנשום באופן סדיר. האבל, האימה, הדאגה, החשש, מלווים אותנו בכל צעד וצעד, בכל נשימה ונשימה. ואני רוצה להקדיש את ההרצאה לפני שאני פותח, גם לאבל וגם לצער וגם לדאגה. אני רוצה להזכיר פה כמה, 3 אנשים ועוד אחד שרק על הבמה קיבלתי הודעה. קודם כל לזכרו של אלי אורגד, זיכרונו לברכה, מכפר עזה, שנרצח בביתו ב7 באוקטובר. היה מהאינטלקטואלים שהיו מגיעים לא מעט להרבה מאוד כנסים, גם בבר אילן, ומאותם אנשים שאתה לא זוכר את שבם, אבל אתה יודע שכבר ראית אותם גם בכנס הקודם, והם באים לומר לך משהו מאוד חכם אחרי ההרצאה. אני רוצה להזכיר פה את דוד שוורץ, זיכרונו לברכה, שנהרג בעזה, ואימא שלו כתבה לי את המילים החשובות הללו ביום הזה. תודה, לא משנה, תודה. איני יודעת אם כוחי יעמוד לי להצטרף לתיקון הנדרש, על מקווה שאתה, לצד אנשים טובים נוספים, תשתדלו ליצור אחדות ובהירות מוסרית שבין טוב לרע, למען נצליח במערכה על חיינו. אני רוצה להזכיר לרפואתו של יונתן בן חמי ותמר, בן של חברים טובים, משפחה שכולה, שהבן שלהם נפצע קשה, ובשם איבוד הראייה שלו הוא מאחל לכולנו תמיד עין טובה, שנדע להתבונן במציאות בעין טובה. ולרפואתו של עומר בן מיכל, שנפצע בעזה, ואת ההודעה קיבלתי רק עכשיו. אני לא מזכיר רק את השמות האלה, מפני שאני רוצה להקדיש להם את ההרצאה,
וזה מעשה ראוי ומכובד, אלא מפני שבמובן מסוים אני חושב שכל דיבור ודיבור שלנו בעת הזאת חייב לשאול את עצמו אם יש לנו מה לומר בארץ, בעולם, בחברה הישראלית, מתחת המסע הכבד שאנחנו נושאים מזה 6 חודשים. ולמען האמת זאת השאלה שאני שואל את שמואל טרגנו, לא האיש, אין לי מושג מי זה שמואל טרגנו האיש, סתם, אלא אני שואל את שמואל טרגנו, את היצירה של שמואל טרגנו בעת הזאת, מה יש לנו לומר לחברה הישראלית, לחברה בעולם, לעולם כולו, בתוך המסע שאנחנו עושים בחודשים הללו. מסע שלא נולד בשבעה באוקטובר, אלא לפני הרבה שנים. ואני ארצה לומר, בכל מה שאני אדבר פה עכשיו, שלטרגנו יש תרומה מיוחדת לשיח שלנו, אם רק נדע להקשיב לה. שמואל טרגנו הוא אחד האישים המרתקים שהצמיחה יהדות צרפת במחצית השנייה של המאה ה-20. למרות העיסוק שלו בסוציולוגיה ובהיסטוריה, יסלחו לי המומחים בתחום, אני מתחשב בסוציולוגיה ומתחשב בהיסטוריה, אבל זה לא התחום הרציני. אני מבקש להתייחס לפן הפילוסופי ביצירתו. באופן מכוון אל הפן של הפילוסופיה הפוליטית במשנתו. ואני מבקש להציע בדברים על שלי פרספקטיבה מאוד מסוימת לעיון ביצירה של טרגנו, ואני נהנה מן הפריבילגיה שמעניקה במה אקדמית, לפיה כחוקר ופרשן, אני ממש לא מחויב לקבל את עמדתו של המחבר. העיון בכתיבה הפילוסופית היהודית בארץ ישראל, ובכתיבה הפילוסופית היהודית בתפוצות, חושף בפנינו אופק שונה של מחשבה. על פי רוב, וכמו כל הכללה, זה הכללה גסה ולא נכונה, על פי רוב הכתיבה הפילוסופית היהודית בתפוצות נוטה אל האוניברסלי. מבקשת לבחון את התרומה האוניברסלית שיש לשיח היהודי. די אם אני אזכיר כאן דמויות כמו עמנואל לוינס, לאו שטראוס, אברהם יהושע השל ועוד רבים אחרים שיכולתי להוסיף לרשימה. כלומר, גם כאשר הכתיבה שלהם מכוונת למעגל השומעים היהודי, המבחן של הכתיבה שלהם הוא האופק האוניברסלי. הערכים הכלל אנושיים, בלשוני בהקשרים אחרים, ההומניזם היהודי. לעומת זאת, הכתיבה הפילוסופית היהודית בישראל נוטה אל הפרטיקולרי. מבקשת לבחון את הזהות הישראלית, את משמעותה של הזהות הפרטיקולרית. כלומר, גם כאשר הכתיבה שלהם מכוונת למעגל שומעים כללי, הרי שהמבחן שלהם הוא דווקא הפרטיקולרי הישראלי. וכאן אפשר להזכיר דמויות כמו ישעיהו ליבוביץ', רחל אליאור, אליעזר שווייד, או אפילו דוד ארטמן. בתוך ההקשר הזה, וזה העיקר, כל השאר זה דוגמאות, אני מבקש לטעון כי טרגנו מחולל שינוי כיוון יצירתי ומאתגר. והוא חשוב במיוחד דווקא לחברה הישראלית ולזהות היהודית בישראל. שכן טרגנו מבקש לבחון את הזהות הישראלית ואת האתגרים של הפוליטיקה הישראלית במבט מבחוץ. במבט שמאפשר לראות את מדינת ישראל, את הייחודיות היהודית, את הזהות הישראלית, בתוך פרספקטיבה כלל יהודית ולאו דווקא ישראלית. אני רוצה לטעון שזהו פרויקט מורכב ביותר,
שחשיבותו להגות היהודית הפוליטית ברורה, אבל שחשיבותו להגות היהודית הפוליטית בישראל רבה ביותר, אם רק נדע להקשיב. ואני רוצה לציין כמה תרומות מאוד מיוחדות, ובשל הזמן ביקשו ממני להכין הרצאה של שעה וחצי, אמרו לי שעה, אחרי זה חצי שעה, ואז גם את זה גנבו ממני. אז בשם הזמן ההולך ומתקצר, אז אני לא אמנה כאן את מה שכבר מנו לפניי, את מכלול הכתבים והיצירה, או מה שערוץ ויקיפדיה בצרפתית יודע לספר טוב ממני. אני רוצה לדבר על כמה היבטים של היצירה שלו שהם בעיניי מרתקים. ואני אתחיל מההיבט שנסתר מעט לקוראים הפוליטיים של דבריו, ואני אגיד, אם אתם רוצים ניסוח, גם בעברית, בצורה הבהירה ביותר, הטובה ביותר, המלומדת ביותר של הביקורת האנטי-ישראלית, תמצאו את זה בכתבים של טריגנו. בשונה מהרבה כותבים, ואני אקביא כך דוגמה, בגלל הזמן אני אקביא דוגמאות בעל פה. אנטי חוברת. אני אביא דוגמאות בעל פה, והן מנוסחות פחות יפה לכן, של הפרויקט הזה. כשאתם באים לעיין בדבר הזה שנקרא אצלנו בעברית הכחשת השואה, יש כזה תחום. סמוך יהיה לבכם ובטוח, שכמעט כל מי שעוסקים בנושא הכחשת השואה בישראל, אין להם מושג על מה מדובר. באופן בוטה אין להם מושג על מה מדובר. אם היה לי אומץ פוליטי, גם הייתי אומר על השימוש הנלוז שנעשה בדיבור על הכחשת שואה בישראל. שימוש לא ראוי. הסיבה המאוד בנאלית, שכמעט אף אחד מהכתבים הללו לא תורגמו לעברית. לא תורגמו לעברית, ואנחנו רואים בזה סיבה מספיק טובה שלא לקרוא אפילו על מה מדובר. כשטריגנו ניגש לעסוק בדיון הזה, והוא ביקורתי מאוד כלפי מכחישי השואה. הוא ביקורתי מאוד, אבל לא ביקורתי לא מלומד, הוא ביקורתי מאוד מלומד. הוא עושה סקירה מאוד רצינית ומעמיקה, שנדע על מה מדובר. על מה מדובר חוץ מזה שנגיד, הם אנטישמים, הם לא רציניים, יש פה משהו של הכחשה, שלא יודעים היסטוריה, כל מיני דברים מהסוג הזה. והדיון שהוא ינהל, הוא לא יהיה דיון שאומר, הם אנטישמים. הוא ינהל דיון עמוק ורציני מאוד עם העמדות הללו של מה מדובר. כשטריגנו ניגש לשאול על העמדות האנטי-ציוניות, האנטי-ישראליות בעולם, אז השיח שלנו בהקשר הישראלי, אני מדבר עברית, זה מאוד ברור שאני ישראלי כאן, השיח שלנו בהקשר הישראלי הוא בדרך כלל מאוד מאוד פשטני. הוא מגיע מעמדה כמעט בנאלית, שאומרת שמישהו אנטי-ישראלי, הוא אנטי-ציוני, הוא אנטי-שמי, הוא אנטי... ומשהו בעמדה הזאת. וטריגנו מגיע לדיון הזה כאוהב ישראל, כמו שקרא לו זהבית מקודם, כאוהב ישראל גדול, כאוהב ארץ ישראל, כמישהו שבאמת מחזיק אפילו בעמדות, הייתי אומר, לאומיות, מעמדה ביקורתית מעמיקה אל עצם הדיון. על מה אנחנו מדברים? והעמדה הזאת של טריגנו נמצאת במקום מאוד מעניין על התווך. כי זה לא נכון, בעיניים שלי, להסתכל על טריגנו רק כהוגה יהודי צרפתי. וזה לא נכון להסתכל עליו כהוגה ישראלי, הוא מחזיק עמדה מורכבת של מי שמבקש להבין ולראות את המפעל הציוני, את המפעל הישראלי, בתוך הקשר רחב,
וכאן בהחלט בתוך הקשר צרפתי. ואני אגיד, מהמקום הזה, שתי אמירות שיתנו פה איזה פשר קצת לדבר הזה, האחד זה הרצון שלו לחזור לרגעים הללו המכוננים של הרצל בצרפת, במשפט דרייפוס, באירוע דרייפוס, במאבק של דרייפוס. במה הרצל מבין כשהוא עומד מול האירוע של דרייפוס ומבין את הדבר העמוק שבסופו של דבר יוביל אל החלום הציוני, אל מדינת ישראל, חזון מדינת היהודים, רק שטריגנו כל הזמן יחזיק את הקריאה שאת מדינת ישראל ואת מדינת היהודים צריך לקרוא עם המודעות הגדולה של המקום שבו היא נולדה, של המקום המסוים שבו היא נולדה. ואחד הביטויים המופלאים שטריגנו משתמש כנגדנו, הישראלים דוברי העברית, זה על הנקודה העיוורת שלנו. הוא מזהה בכל אחת מהכתיבות שלו את מה שראוי לקרוא לו הנקודה העיוורת שאנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו מתעלמים ממנה. שאנחנו אפילו לא מבינים שאנחנו מתעלמים ממנה. וכאן אני חושב שמה שהוא מציע לנו טריגנו בכתיבה שלו ובקריאה שלו זה להרחיב את האופק של הדיון שלנו, להתבונן בו בכלים המקצועיים החשובים ביותר, כן, גם הסוציולוגים וגם ההיסטוריים, אני יודע, וגם הסוציולוגיה של הדת, בשביל שנוכל להבין טוב יותר את הפרויקט שלנו, את מה אנחנו עושים פה, נגד מה אנחנו נאבקים, ואיך אנחנו יכולים להיאבק בו, מפני שבכל דרך אחרת אנחנו מפספסים משהו מאוד עמוק. ובהקשרים הללו אני חושב שאפשר לראות אצל טריגנו עיון במושגים שהם מלווים אותנו בשפה היומיומית שלנו במקום שאנחנו פחות מכירים. אני אתן בהקשר הזה, אני אגיד, אני מתלבט כרגע באיזה דוגמאות אני עוסק בתוך הדבר הזה. אני אגיד, הדוגמה הבולטת בשבילי זה החזרה לאוטו-אמנסיפציה. עכשיו, כל מי שנבחן בבגרות בארץ ובבגרות בהיסטוריה, יודע שיש כזה ספר. יש כזה ספר. אני לא בטוח כמה מאלה שנבחנו בבגרות בארץ זכו לקרוא את הספר, בטח זרקו איזה כמה שורות של סיכום שהמורה להיסטוריה או מורה להיסטוריה נתן להם. אבל כשטריגנו ניגש לדיון הזה, הוא מנסה להבין מחדש את המודרניות, את המקום של היהודים בתוך העולם המודרני, את המשמעות של האמנסיפציה של היהודים, וכאן נקודת המבט שלו היא כן מאוד צרפתית, של השאלה מה קרה בצרפת, בקונסיסטואר, מה קרה שם בהקשרים של כינון החוקה והמעמד המיוחד של היהודים, לא כבני לאום, אלא כיחידים, והמעמד המורכב שאפשר חשיבה מחודשת על האוטו-אמנסיפציה, ועל הרצון להגדיר אמנסיפציה לא כמה שבא מבחוץ, אלא כמה שבא מבפנים שאתה מגדיר לעצמך. ופתאום כשאתה קורא את הדיון של טריגנו, על שיבתה, אני אגיד, על קץ האוטו-אמנסיפציה ושיבתה של האוטו-אמנסיפציה, אתה מבין מחדש את הפרויקט הציוני, ואני מבטיח לכם שבעוד 4 דקות גם אני אגיד אותו בסיסמה משלי. לא בסיסמה שלו, בסיסמה משלי. אחד הפרויקטים המרתקים בעיניי, שטריגנו הנחיל לנו, זה על על קץ היהדות בארצות האסלאם, על סופה של היהדות בארצות האסלאם. ואני מיצר
שאני לא קורא את זה בפניכם, וממש לא מיצר, כי אני בטוח שאחרי שאני אדבר, אז תלכו לקרוא את זה בעצמכם. את התיאור המאוד מאוד כואב ונוגע ללב, על התקופה הכל כך קצרה, זמן מאוד מאוד קצר, שבה נעלמה היהדות בארצות האסלאם. עכשיו אתה עומד ואתה מחזיק את זה ואתה אומר, יש פה סיפור מורכב, אבל טריגנו ניגש לדיון הזה מהדיון, אם תרצו, של השפה הלא לגיטימית בארץ, של הדיון בקולוניאליזם, והמשמעות של הקולוניאליזם, והמשמעות של אובדן הקולוניאליזם, והאופן שבו היהודים שילמו מחיר כל כך כבד, בנידוי החברתי, כמו שהוא קורא לזה, שמנו הם סובלים מתוך ההתעוררות הלא דתית, ההתעוררות הלאומית בארצות האסלאם, שפתאום הפכה את היהודים למעמד מנודה חברתי בתוך עולם שעד אתמול הם היו חלק ממנו. עכשיו הדיון הזה הוא מרתק כי הוא מביא אותנו לחשוב במושגים חדשים על דברים שאנחנו רגילים להכיר אותם בהקשרים הישראליים, אבל אני אומר, אם נדע להקשיב לתרומה של השיח שטריגנו מציע לנו בהקשר הזה, אני חושב שגם לכאבים הכי כואבים, לפצעים הכי כואבים של החברה הישראלית, נוכל ללמוד משהו חדש שלא למדנו כשהקשבנו לעצמנו רק מבפנים. ואין מה לעשות, זה לא שיח ישראלי. זה שיח שמשתמש בז'רגון הלא לגיטימי הצרפתי. הלא לגיטימי, הוא לגיטימי מאוד בעיניי, כן? אבל השיח הלא נעים לאוזניים ישראליות בגלל שהוא משתנהל בצרפתית. אבל הוא עושה את זה מפני שבסופו של דבר הוא מלמד אותנו שיש בחשבון הזה גם חשבון נוסף על מה שאנחנו עושים פה. ואם מותר לי ככה לומר ממש בסיסמאות משהו על הפרויקט הגדול שמציע לנו טריגנו, אני אגדיר אותו כך, בווריאציה על ספרו של א' ב' יהושע. מה שהרצל לימד אותנו, או הלחין לנו מסע, זה המסע אל הנורמליות. מסע אל הנורמליות, הנורמליות הלאומית, הלאומיות החילונית, הלאומיות התרבותית, הכלכלית, החינוכית. ומה שמתברר לנו באופן עמוק, ואפשר, מתברר לנו עכשיו באופן עמוק, שנידונו לחיות מעבר לנורמליות. שהחוויה היהודית מחויבת להיות מעבר לנורמליות. ובאוזניים הקשובות של טריגנו, ואני רוצה לגלות פה לכולם על הרומן שטריגנו מנהל עם הרצל. אתם לא יודעים, יש לו רומן. זה רומן אישי. כי טריגנו שומע את הרצל את מה שרבים אחרים לא שמעו. כי הוא שומע מהרצל לא רק את הפוליטיקה. הוא שומע מהרצל את מה שמעבר לפוליטיקה. את המטה-פוליטיקה. הוא לא רק שומע מהרצל את המסע מול האנטישמיות בחזרה למושג חדש של אמנסיפציה, בגלל שהרצל מבין שאנחנו נמצאים בתוך עידן הלאומיות ואין פתרון אחר. לא, הוא שומע מהרצל גם את הנקודות שהרצל משאיר לנו, בכדי שלהבין שמחרי המסע אל הנורמליות, לא נקבל במתנה את הנורמליות. מה שנקבל במתנה זה את האופציה לחשוב מעבר לנורמליות. וכשטריגנו אומר לנו לחשוב על האירועים האנטישמיים, לדעתי מדובר בשנות ה-2000, אבל אני לא בטוח, בתחילת שנות ה-2000, באינטיפאדה השנייה כשאתה כותב את זה, בצרפת, בצרפתית. אני חושב שעל זה מדובר שם.
אז הוא אומר לנו, אל תלכו למקום הפשטני. המקום הפשטני שאומר, האנטי-ישראליות עכשיו באה לידי ביטוי באנטישמיות. לא, מה שמתברר לכם בישראל, שהסיפור האנטישמי מסתיר יסוד הרבה יותר גדול. ואת הדרמה הפילוסופית הזאת הוא מחולל בעיניי, במקום שבו הוא מרשה לעצמו לשאול מחדש את השאלה על הפרויקט של המודרניות. ולומר, היהודים, היהדות, זאת השאלה של המודרניות. הכישלון המובטח של המודרניות נמצא בהיעדר היכולת להבין את הייחודיות של היהדות, של היהודים, בתוך ההקשר הזה. ועכשיו אני רוצה לומר ככה בסיום הדברים, אם יש משהו שאני, סליחה, לפני סיום הדברים, אם יש משהו שמפתיע אותי כל פעם מחדש, שכאילו אתה מצפה לאיזה מין חותמת דתית, מטאפיזית, של העם היהודי על השונות הזאת, על המעבר לנורמליות, ואתם מוזמנים לעבור על הכתבים ולגלות שהיא לא נמצאת. ההזמנה לחשוב על מה זה מעבר לנורמליות נמצאת כל הזמן. אבל הפתרון, פתרון בית ספר שנמצא בכיס ימין או בכיס שמאל שלי, של איזה מין בחירה דתית, אלוהית, מטאפיזית, לא תקבלו שם. את זה הוא לא נותן לנו. עכשיו, אני לא שואל אותו באופן אישי, למרות שהוא פה, אני שואל את הכתבים שלו. והכתבים שלו בעצם מחייבים אותנו לחשוב בעת הזאת לא רק על הנורמליות, אלא על מה שמעבר לנורמליות. ואם אני רוצה לשאול את עצמי, את השאלה ששאלתי אתכם מקודם, מה אפשר ללמוד אחרי השבעה באוקטובר? אז אני אגיד שמה שאני לומד מטריגנו זה להפסיק לחלום על לחזור לשגרה. אין מה לחזור לשגרה. אין מה לחזור לנורמליות. אתם יכולים לפנטז על היומיום שלכם, על החזרה אל היומיום. זה לא עומד לקרות. מה שעוצבנו בפני סימן שאלה, היא אל הקריאה הקוראת לנו אל מה שמעבר לנורמליות. מעבר ליומיומי, מעבר לשגרה. ואם מותר לי לומר, במה שפתחתי במילים הראשונות, אם רק נדע להקשיב. תודה רבה לכם. תודה רבה לחנוך על דבריו, ואני חושב שלא נוכל לחזור באמת לנורמליות, ותודה גם על הטעימה הזאת והמנה הראשונה שקיבלנו ביצירתו של טריגנו. ועכשיו אנחנו נעבור לאיזושהי אתנחתא מוזיקלית קצרה מאוד של צעצמד איתמר קמאי, בבקשה, הם ישירו לנו את השיר רפא צורי.
נמשיך לשיר הבא, אנחנו נבצע את השיר למולדת, שוב אירוני. למולדת שוב אירוני, אפשר ביחד. צהלי בת יפהפיה, למולדת שוב אירוני. צהלי בת יפהפיה, בתוכך אתן משכני, בנוי על הר המוריה. לה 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 לה. ואורך ושכי אמש יפלותך, אורי יפה שירי שירך, כי תמו ימי גלותך, ובני אולם אחוד אבירך שם על ארץ אביה. כולם למולדת שוב אירוני, צהלי בת יפהפיה. למולדת שוב אירוני, צהלי בת יפהפיה, בתוכך אתן משכני, בנוי על הר המוריה. דברי פרחי כתזכה שושנה וגברבי אסיפרי, כי הגאולה נכונה ושלח ינון אליה. למולדת שוב אירוני, צהלי
בת יפהפייה למולדת שוב אירוני צהלי בת יפהפייה בתוכך אתן משכני בנוי על המוריה תודה רבה לצמד קמאי. ועכשיו אני מזמין את פרופסור בטי רויטמן, יושבת ראש המושב הבא לבמה, וגם את פרופסור אבינועם רוזנה. שלום לכולם, אני אתחיל בתודות. בברכה, קודם כל, באמת מברכת מכל הלב על היוזמה הנפלאה, גם לדוקטור דהן, ואני מבינה שפרופסור פזי גם נטל חלק וכולם, כי באמת הגיע הזמן, מגיע לו. ואני גם רוצה להודות על כך שאתם שיתפתם אותי על ההזמנה ולמעמד האידיאלי הזה שאני יכולה לשבת, ליהנות, להריץ, לתת כבוד ולא לדבר. מה בן אדם יכול עוד לבקש מעבר לזה? מכיוון שפרופסור פדאיה חולה ולא תצליח להגיע היום, אז אני ארשה לעצמי גם לגנוב דקה או שתיים כדי להגיד למה אני מגיעה. כי זה לא במקרה, זה לא לכנס סתמי, אני ממש באה מכל הלב כדי לתת כבוד, את הכבוד המינימלי לשמואל. כשאני חושבת עליו, על כל מה שהוא עושה, על כל מה שהוא עשה, בכל התחומים, זה לא התפקיד שלי להזכיר את הכל, אז אני חושבת, איך הוא עושה? איך הוא עושה את זה? מניין יש לו הכוחות, אתם רואים אותו, הוא לא כזה שימשון, והוא מבוקר עד ערב, וגם פעילות, גם כתיבה, גם ארגון, וגם ויכוחים אין ספור. והתשובה שלי היא, מפני שיש אש בוערת בו כל הזמן, הוא איש של אש וסערה כל הזמן, כל הזמן, של אי שקט. ונדמה לי שהדבר הזה עובר גם כן בכתבים שלו. אישית שאני קוראת חלק מספרם, אני מרגישה שהלב פועם יותר מהר, קורה לי משהו, משהו חווייתי שאני רוצה, גורם לי לרצות להיות חלק מזה. אני באמת מתפעמת גם מההשראה, כי הוא, מעבר לכל מה שנאמר, אני חושבת ששמואל הוא משורר גדול, יש לו שפה נפלאה, כשזה בא ממעמקים. אני מתפעמת גם כן מן האומץ שלו, לקרוא לדבר בשמו. אני לא יודעת, שואל, באיזה מזל אתה נולדת, אם זה מזל שור, אבל זה שאתה הולך ישר תמיד אל הקיר, זה אני בטוחה. ולפעמים מקבל מכות, הרבה מכות קיבלת, ולפעמים זה הולך ומצליח לך, כמו ש היום סוף סוף קצת נחת. אם אני צריכה לסכם, אני אגיד שמבחינתי שמואל הוא לא רק ידיד שאני אוהבת אותו, למרות ש אני קוראת, אני לא מסכימה, אני חושבת שאני לא מסכימה עם הניסוחים, אני הייתי אומרת וזה וזה, אבל זה לא משנה, יש מעבר לזה,
הכרה בגדלות שלו, באמת שלו, וכן, הייתי מגדירה אותו איש עם נשמה גדולה. יהודי עם נשמה גדולה, ורק זיכרון אחרון, אני לא יודעת, לא יודעת אם הוא פה, כן, הוא פה, כן, כן, אני לא יודעת, שמואל, אם אתה זוכר, ערב אחד בפריז לפני הרבה הרבה שנים, אולי 20 שנה, אולי יותר, לא יודעת, נפגשנו בפלאס דה לה רפובליק, באיזה בית קפה הלוב, היה, אני זוכרת שהיה לילה, והיה ערב גשום, והכל כזה מבאס, וישבנו, ועם שמואל דיברנו על השכינה. ואני חשבתי, עם איזה אינטלקטואל בשיעור הקומה שלו, ניתן לדבר על השכינה בלב פריז, בערב חוכפי. בגלל הרפובליק. אבל כן, לא מקום יפה, לא בצד המפואר של הדברים. והידידות בינינו היא ככה, תחת האור הזה שמלווה אותנו מאז, ושמואל, אני מאחלת לך שהשכינה תלווה אותך, באמת, ותעזור לך להמשיך להגיד את האמת שלך ולהצליח בדבריך. אז זה... וזאת גם הזדמנות בשבילי להכיר פנים אל פנים אנשים ששמעתי עליהם הרבה, וביניהם באמת פרופסור אבינועם רוזנק. אני מנסה להוריד לך את הזקן ולראות איך אתה נראית כילד, כי את אבא שלך מיכאל רוזנק, עליו השלום, אני הכרתי בתור נערה, בחורה צעירה, וכנראה שגם אתה הסתובבת שם בבית הכנסת שלנו בירושלים, והוא היה אדם עדין ובאמת אצילי, גם בהופעה החיצונית וגם בנפש, ואחר כך כל הזמן שמעתי אבינועם רוזנק, דוקטור אבינועם רוזנק, אחר כך, ורק שבחים. ואני בכל זאת, למרות ששכחתי את המשקפיים שלי בירושלים, אני אקריא לכם גם את התארים שלו וגם את שם הקומוניקציה. אז פרופסור אבינועם רוזנק הוא ראש מסלול הגות בחינוך היהודי במרכז מלטון לחינוך יהודי בבית הספר לחינוך באוניברסיטה העברית, והחוג למחשבת ישראל. וגם מהחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא עמית מחקר בכיר במכון ון ליר בירושלים, הוא בעל קתדרה וכולי, חושבת שיהיה מספיק. וכותרת ההרצאה, שהיא כותרת ארוכה, אבל אני בטוחה שההרצאה... טוב, אז אין צורך. זאת אומרת, ההיכרות שלי עם המרצה כמרצה היא רק דרך האינטרנט או היוטיוב, ואני חייבת להגיד שזה... זו חוויה נעימה במיוחד, אתה יושב, אתה לא מרגיש שמישהו מרצה, אתה מרגיש שמישהו מדבר וחושב איתך בהווה, תוך כדי. בבקשה. טוב, באמת, תודה רבה על הדברים. כן. זה באמת מאוד מרגש, האירוע. אני שמח שכל האירוע התאחר, ואז הצלחתי לראות את המושב שהייתי אמור לפספס. והחום, והאהבה, והכבוד, והערכה שפרופסור טריגנו פה זוכה, באמת הרבה פעמים אנשים זוכים בכל מיני דברים כאלה בגלל שצריך, באמת כל הכבוד, אני מאוד מעריך,
אני יודע שיש לי עוד הרבה מה ללמוד מהכתבים, ואני גם מצטרף לדברים של חנוך על על המקום המורכב שאנחנו נמצאים בו, מול המצב שבו אנחנו, שאנחנו בתוכו ושאנחנו חווינו, ושבאמת פרופסור טריגנו בהקשר הזה הוא סוג של מגדלור מבחינת איך לחשוב. אז אני מודה לכולכם על הזכות להיות פה. ועכשיו אני מצטער, אני הולך להקריא קצת, אני מצטער. יש, ואני עושה את זה בגלל שאני יודע שאני נוגע רק בשיפולי גלימתו של פרופסור טריגנו. לכן אני מוצא את עצמי מקריא. כבוד גדול הוא לי להיות באירוע זה לכבודו של פרופסור שמואל טריגנו. גדול מאוד. העמידה מול שלל פועלו האינטלקטואלי מעורר השתאות של כל שוחר רוח בין זמננו. התמודדותו עם סוגיות פילוסופיות עכשוויות במערב, חציבת זהות יהודית מובחנת אל מול המאה ה-21, ביקורת ההיסטוריה והתרבות וביקורת הפוליטית, אלה רק כמה מהנושאים הגדולים שהוא כונן, כולם היו יכולים להיות מצע ראוי לדיון המהדהד את רעיונותיו במושב הזה. בהקשר זה רק אומר שאירועי השבעה באוקטובר והקריסה המוחלטת שכולנו חווינו ועודנו בעיצומה מקבלים תמונת ראי מטלטלת בספרו של טריגנו גבולות אושוויץ, ספר שלמרות שיצא לאור בעברית בתחילת המאה ה-21 הוא כאילו נכתב כדי לתאר את מה שאנו חווים עתה, שני עשורים לאחר יציאתו לאור. בשבת האחרונה ישבתי שוב וקראתיו, והבנתי שאולי נכון היה לשוחח על ספר זה ותובנותיו, ולא על הדברים שהכנתי לאירוע זה, שתחילת היווצרותם אצלי הייתה לפני תחילת המלחמה, הרי האירוע הזה היה אמור להיות בעבר. ואולם הנושא שבחרתי עומד בלב ענייני האישי מאז, והוא משותף עם תחושת הדחיפות שמביע טריגנו בכתיבתו, ולמעשה הדברים שאני הולך לדבר עכשיו משלימים את הדברים של חנוך לפני כן. ומהי זו? סוגיית טיבה של הזהות היהודית המובחנת אל מול המערב או אל מול האוניברסלי, ולמעשה שני הנושאים, הפוליטי והזהותי, שלובים זה בזה. אין אפשרות להתמודד עם סוגיית השלום, הזיכרון, היעדר הלגיטימציה לקיום היהודי לאחר השואה ובמזרח התיכון, ללא השתהות על טיבה של זהות מובחנת שיש לה זכות קיום ומעניקה זכות קיום לעם הנושא אותה. וכדי להתחיל את מהלך דבריי אבקש לכונן סקירה הגותית היסטורית קצרה שמציבה את משנתו של טריגנו במקום שאני מבין אותה. האמנסיפציה פתחה פתח והיא אפשרה את ההשתתפות בחיים התרבותיים. האמנסיפציה היא אירוע מאתגר לזהות היהודית בשל עיבוד גבולות הגטו היהודי. היא טבעה השתלבות וממילא שינוי. וכדי להצליח בכך נדרשה המחשבה היהודית לעוד קפיצת תרגום, תרגום של העולם היהודי והבנתו את עצמו אל מול המרחב התרבותי, הכללי, המערבי, החדש, שהוא הרוב הקוגנטיבי, הסביר, השולט במה רלוונטי ומה ראוי להתייחסות. מס הקבלה או מיסי הקבלה של היהודי אל המרחב הכללי היו ברורים. אפשר היה להצביע על כמה דוגמאות היסטוריות או דמויות ואירועים מרכזיים שניסו וגילמו ניסיונות השתלבות במרחב הכללי. דמויות אלה הגיבו באופן דומה, וחנוך דיבר על זה. לכל אחת היה ניואנס ייחודי והן נעות מהחלה, תמיעה ועד העלמות. וניתן להזכיר כאן את קריאתו הנואשת של דוד פרינלנדר לשינוי של היהדות והתעוררותה מכיפעונה המוסרי, או שמואל הולדהיים ותביעתו לביטול העברית כשפת תפילה, ערעור מעמד ברית המילה, פתיחת הנישואים לכל מי שאינו עובד עבודה זרה, או תביעתו של גרגואר שעל היהודים המבקשים שוויון זכויות לזנוח את אמונתם, את חלומותיהם התלמודיים שהם בבזיות המוח האנושי, ותיאור גאולתם בהטמעתם בחברה הכללית.
כך גם הסנהדרין היהודית של נפוליאון, שנדרשה להראות את כוחה של ההלכה לשלב את היהודים במרחב הצרפתי. וניתן כאן גם להזכיר את כתיבתו של הרמן כהן הצעיר ותשוקת ההשתלבות שלו במרחב של גרמניה, כמו גם המשפטן היהודי גבריאל רייסר, שיהדותו מנעה ממנו משרה באוניברסיטה, אך הוא סירב להתנצר וטען שהיהודים נבדלים מהחברה הגרמנית רק בדתם, עד לקבלת המשרה הנחשקת כשופט יהודי ראשון בבית המשפט העליון בגרמניה. הצלחת המהלך של ההשתלבות תמיד טבע מהלך של תרגום היהדות אל המרחב הכללי, והתרגום נעשה על פי רוב כתרגום מלא, רדוקטיבי, רדוקציה, וביתר פירוט כדי להצליח לכונן את המעבר המבוקש מהשיח היהודי אל הכללי, נדרשה פרשנות והעברה תרבותית של היהדות דרך ממסרה של תהליך הרמנויטי של תרגום מלא רדוקטיבי של היהדות אל השיח המערבי הליברלי. מעבר זה נעשה על פי רוב תוך אימות, באלף, הגיונות השיח הליברלי והרציונלי. נוסח אחר, נטישת כל מימד של מובחנות מהותית, מהותנית, אימננטית, מטאפיזית, והמרתם בדרכי חשיבה סוציולוגיות, נורמטיביות ובהקשרים פוסט-מודרניים, הבנייתיים ונרטיביים. לנוכח תביעה ואתגרים אלו נוצרו כמה תגובות, ואתרכז ואצמצם את דבריי לתחום מחשבת ישראל בלבד. תגובה אחת ידועה קיבלה ביטוי באסכולה של חוכמת ישראל בגרמניה. אסכולה פרשנית ומחקרית זו מאופיינת בתהליכי פרשנות של תרגום מלא, והיא הייתה בסיס מוקדם לכינונה של האוניברסיטה העברית בירושלים. טיולן של תובנות אלה אל תוך המרחב הציוני של המאה ה-20 שינה מגמות יסוד תרבותיות של חוכמת ישראל, שפניה נהו באופן בלעדי מהפרטיקולרי לאוניברסלי של חוכמת ישראל. השתילה של רוח זו במרחב הציוני חוללה דבר מה אחר. אתוס של תרגום מלא נפגש עם ציונות פרטיקולרית, וזה חולל התרחשויות רוחניות מרתקות לכיוונים שונים. ממובחנות ציונית, ואלה ההוגים שחנוך הזכיר לפני כן, ועד נהייה חוזרת לאוניברסלי. ואלה דברים שאפשר לשמוע גם עכשיו. זרם אחר של המפגש של היהודי עם המערב נעשה על ידי הוגים כמו רנק, או כמו חוקר ההיסטוריה וההלכה זכריה פרנקל, מכוננו של בית המדרש לרבנים בברסלאו ומייסד היהדות הפוזיטיביסטית היסטורית, מה שלימים תהיה התנועה הקונסרבטיבית באמריקה. על ברכי גישה זו צמחו סמינרים לרבנים ומורים, לימודי יהדות המשלבים כלים היסטוריים, ביקורתיים וקהילות מודרניות. עמדה זו, בניגוד לחוכמת ישראל בגרמניה, ראתה צורך לכונן אקדמיה יהודית ולהצמיח את היהדות המודרנית. היא האמינה בלימוד והוראה מתוך מוסדות יהודיים, תוך הזדקקות לתובנות של מוסדות כלליים, אבל ללא היבלעות בהם. המפגש של זרם זה עם התרבות של ארצות הברית חולל שינוי משמעותי, והוא ניכר בעיקר לנוכח המפגש עם התובנות הפרגמטיות כמצוי במשנתו של ג'ון דוי, ששינו את תהליכי התרגום והפרשנות והאיצו את ההתמעות אל המרחב היהודי, של המרחב היהודי לתוך ארצות הברית. על רקע שתי אסכולות אלה התגבשה בצרפת שלאחר מלחמת העולם השנייה אסכולה שלישית, האסכולה הפריזאית. לה השתייכו אישים כיעקב גורדין, אליאן עמדו, לוי ולנסי, אנדרי נהר, תיאדור דרייפוס, בנו גרוס, מניטו ועוד ועוד. מאפיין מובחן של אסכולה זו הייתה העזה לדבר על מימדים אימננטיים של אל בעולם ושל קודשא בריחו בישראל, והתאפשר השיח על אודות מרחב מסתורי של סוד שנמצא מעבר לכלים המערביים של הליברליזם המדעי הרציונלי. גישה זו, והזדקק לביטויו של נהר, יצאה כנגד הניכור
והבורות של חוכמת ישראל, שיש בהם קורטוב של שנאה עצמית, ואת היעדר החיפוש אחר משמעויות פנימיות מובחנות, והתחייבות לנלמד. התביעה הייתה השבת הלימוד אל מקורותיו הלשוניים, היהודיים, ותפיסתם לא כחוכמה בלבד, אלא גם כתורה. התובעת דיאלוג חי. התבטאויות ברוח זו ברמות שונות ובסגנונות שונים ניתן למצוא בכתבי מניטו, נהר ולוינס. אסכולה פריזאית זו חוותה פיצול אל מול ארץ ישראל. כולנו מכירים את תמונת החברותה של מניטו עם הרב צבי יהודה קוק בהגיעו לארץ ישראל עם תלמידיו בשנות ה-50, וכאן מתחוללת המהפכה העברית בעולמו, שמבחינתו של מניטו מעצימה מאוד את שיבת מחשבתו למקורותיה האותנטיים. זה ציטוט שלו. מהפכה זו מאירה בזרקור חדש את האלמנטים הקבליים במחשבתו, מקורות ותובנות שהיו מצויים אצלו זה מכבר, ועתה מימדים קבליים אלה הופכים לגורם דומיננטי. הפער בין ההוויה היהודית בצרפת לבין זו המתרחשת וקורמת אור וגידים בישראל מדהים את מניטו, ואני מצטט אותו, והוא אומר, נחשפו בפניי המימדים המצומצמים של עבודתנו בצרפת. היה זה חסר טעם לחשוב על תחיית הזהות היהודית בכל שפה מלבד בשפת הקודש, סוף ציטוט. חזונות משיחיים שהיו שמורים לתיאור העתיד לבוא, לפתע ניצבו בפניו כהוויה חיה. מדי שנה הוא היה מסתגר עם הרב צבי יהודה ללימודי קבלה ומשנת הרב קוק, והוא מתאר מפגשים אלה כחוויה של הורדת התורה מן השמיים אל הארץ ומוטציה בזהות. אלה ציטוטים שלו. מניטו אכן עלה ב-1969. לעומת זאת, יש מי שנשארים בצרפת, כמו עמנואל לוינס. גם טריגנו מציב עצמו כמי שעולמו הרוחני מעוצב דווקא מתוך ההקשר הצרפתי, מתוך בלעומתיות למה שעשה מניטו בארץ. לדידו של טריגנו, ניתן לסכם את הפער ההולך ומתגלע בין מה שהוא מאמין בו לבין השינוי המתחולל באסכולה הפריזאית בישראל במילים אלו. עיבוד שיווי המשקל של ההגות הארץ ישראלי של מניטו מול ההיסטוריה. הדברים מקבלים עיגון פשוט בדברי מניטו, האומר שיש להשיב את היהדות מהדימוי המערבי שלה כדת למעמדה כאומה, שזה דבר שאני חושב שגם טריגנו חושב, זו, ואני מצטט, אינה אסכולה אקדמית של פרופסורים וספרויות, אלא מסורת של עם שיש לממשה כחזון בהיסטוריה. לדידו של טריגנו, כאן מתחיל ערבוב לא בריא בין האלוהי לבין המדיני, הציוני, הקונקרטי. המדינה הופכת את ארץ ישראל לקרקע, ומסגרת של שמיים וארץ פוליטיים, היסטוריים, בולעים את הדת. והדת הופכת במדינת היהודים לבירוקרטיה דתית מדינית שיש בה החמצה של היהדות. יש כאן לדידו של טריגנו החמצה של החזון של חזון העם היהודי כעם הספר, ולא רק מדינה ליהודים לשם הישרדותם. לטענתו של טריגנו, הצמחת היהדות למדינה קונקרטית והפיכתה לחלק ממנגנון הכוח של המדינה, לשון אחר תרגומה אל הפוליטי, גם מחולל וגם משקיע את היהדות. החיבור הזה מחולל תחושת היבריס אל מול ההווה וההיסטוריה. יש הנסחפים שחשים שאלוהי ישראל נמצא בכיסם, עובדת תחושת הענווה הראויה לכל אדם מאמין. המפגש עם ארץ ישראל יוצר אפוא לדידו של טריגנו שינוי בעייתי של ה-DNA של ההגות הפריזאית, שהיא בעיקרון בעיניו הגות המכוונת יותר אל האמת הפנימית משתי האסכולות האחרות שתוארו לאל, זו של חוכמת ישראל בכל צורותיה וזו של בית המדרש לרבנים בברסלאו. ואלה דברי טריגנו. ונקרא את הדברים שאני עכשיו שם לכם, זה הדברים, איך הוא מציג את האסכולה הפריזאית
וחשיבותה. בראשית שנות ה-50 התגבש בצרפת ניסיון אינטלקטואלי יהודי חשוב ויוצא דופן, שהחל להעניק מובן דווקא לאותה יחידאיות שהייתה מעטה בלתי נמנעת ומקובלת על הכל. גרעין הקהילה היה מורכב אז מתנועה אינטלקטואלית, פילוסופית ודתית, חילונית בחלקה, ששאפה לגבש מחדש את הזהות היהודית, כך שאפשר יהיה להשלים את יחידיותה, אפילו שזאת תיבנה מחדש באופן פילוסופי, תוך פתיחתה אל הזולת ואל האנושות הארוסה. זו הייתה לידתה של האסכולה היהודית של פריז. ואז, אני מדלג, מתחיל הפיצול לנוכח מדינת ישראל. ובהקשר זה, דמותו של לוינס, ששהה באקלים של ההגות הפריזאית, אבל לא הפך לישראלי ולא עובר שינויים אלה, מאתגר יותר. ומובחנותו מול טריגנו הוא עניין העומד בפני עצמו. ואני ממשיך לקרוא במקום אחר. אסכולת המחשבה היהודית של פריז, ככל שנוכל להוקירה, התקשתה תמיד לעמוד על תוקפה הפוליטי של יחידאיות זו, בשעה שהיא עמדה בצורת יוצאת דופן מול משמעותה הפילוסופית והמטאפיזית. כמו סופה, מלחמת ששת הימים סחפה עם החלק ניכר מאתיקת הגבורה שהאסכולה זו בנתה. כאילו לא יכלה להתמודד עם תפנית היסטורית כה חדה, אשר אימתה אותה ישירות עם המדינה בתוך היהדות. אחת מחולשותיה הגדולות תמונה בכך שהיא לא חשבה, די הצורך, על ההשלכות הפוליטיות של שיקום היחידאיות היהודית ושל החזרתו של אוניברסלי דמוקרטי, אך היא נשענה עליהם כדי לייסד את גישתה החדשה של התודעה היהודית אל האוניברסלי המטאפיזי. אלא שהיא מיירה במלאכתה יתר על המידה. כיצד להלל את היחידאיות בלי להעביר את טבעו ואת תוקפו הפוליטי של מצאה? פער גלוי נפער בין אסכולה זו לבין אנשי הרוח שבחרו בעלייה. דוגמת לאון אשכנזי או אנדרי נהר שנלכדו בדרכים האידיאולוגיות והפוליטיות חסרות המוצא של התגייסות סוחפת לצד הציונות הלאומנות הדתית אשר שאבה את השראתה ממטאפיזיקה רחבת לב. בדברי הביקורת של טריגנו הוא קובל על ההתנתקות של האסכולה הפריזאית מהשיח האוניברסלי הכללי, הפיכת השיח היהודי ללא רלוונטי, והוא יוצא נגד ההיבלעות של מניטו ונהר בשיח הישראלי. ואני חייב לומר שאני באמת מלא התפעלות. אני באמת מודה לך על היכולת לקחת את השיח מחשבת ישראל של האסכולה הפריזאית ולהטמיע אותו עמוק עמוק בתוך השיח הפילוסופי האירופאי. זה באמת... אין מי שעשה את הדבר הזה כמוך, זה יוצא מן הכלל. ויש לזה השלכות על עם מי מדברים ועל מה מדברים. אתה עומדים אנו מול השאלה, אז למה מכוון טריגנו? וחנוך גם כן שאל את זה. מה חלופתו? ומה הזיקה שהוא יוצר בין האוניברסלי לפרטיקולרי? כיצד הוא מבקש לשמור את המתח בין השניים? כיצד ניתן לבסס יחידאיות טריגנו? ולא להיבלע בקונקרטיות הפוליטית-מדינתית של הפוליטי ישראלי. כדי להבין ולו ממעט את טריגנו, לא ניתן לנתק את תובנותיו מביקורתו החריפה על המערב. ביקורת חריפה זו נעשית על ידי טריגנו כאחד מבחירי הפילוסופים שהקימה האסכולה היהודית צרפתית. תובנות שנמצאות גם אצל דוברים אחרים באסכולה זו, אולם אצל טריגנו הן מקבלות כיסוי אינטלקטואלי מעמיק באופן יוצא דופן. אין ספק, טריגנו הוא מבחירי הפילוסופים היהודים שהוציאה האסכולה זו. לטענת טריגנו, המערב, הפוסט-מודרני, הגדיר מחדש את הממשי, והוא הכין את השטח ליסודות חלשים, שתכליתם שינוי של הפוליטיקה והחברה. במסגרת זו הרוח צמצמה את הדברים למילים, היא המירה את המכלול לטקסט שאין לו התחלה וסוף, טקסט ללא מחבר, ללא מוקד,
ללא משמעות פנימית, עבד הצורך לפרשו, בד בבד התפרקות הסובייקט. במציאות מחודשת זו אין יסוד לשיח ולא למציאות, אין אמיתות ואין ערכים סופיים, אין ראייה כוללת ואין לכידות גלובלית. כל סיפור לחיד יפורק, ופני אדם הופכים לציור על חול שנמחק בגלי הים. כך גם מצביע טריגנו על הפוסט-אנושיות הצומחת ממרחבי הכרה חדשה זו. הוויה אנושית שנכבשה על ידי ה-AI בעידן ליברלי שהוא למעשה פוסט-אנושי. ובאותה נשימה, ועם היגיון דומה, ישנה הרחבה של האנושי, והענקת זכויות אדם לכל חי, לכל צומח, והצבת שרשרת זכויות שיש לטובעם, כחיים לכל, להתחדשות, להיעדר זיהום, לתביעות החיים ההרמוניים. ובאותה נשימה, מגמה זו מחליפה את המולדת של חברה מובחנת, ומעלה על נס את האדמה החובקת כל. כך גם מתשתשים הגבולות המגדריים. מופרדת המיניות מהמין, מופרד הגוף מאורחות חייו, נוצרת תביעה לחופש מקסימלי לכל. במקביל נוצר מתח בלתי פתיר בין שבירת מוסרות הדטרמיניזם מכל סובייקט, הזהות אינה כובלת עוד מחד גיסא, ובקשה תמידית בלתי מתפשרת לסובייקטיביות מובחנת של זהות מאידך גיסא. מושג הטריטוריה המובחנת מתפוגג, ומושג האומה הפך למושא לניפוץ. טריגנו מניח על שולחן הדיונים הפילוסופי של סוגיית אפשרות הפרטיקולרי את חיוניות המימד של הטרנסדנטי. גם על זה דיבר חנוך. בעיבוד הטרנסדנטי, לדידו, עובדת היחידאיות. מה פשר הדבר הזה? ניתן לעקוב אחרי היגיון דבריו אלו דרך כתיבתו ושיעוריו על אודות השבת וארץ ישראל. הטקסט להלן הוא סוג של הדגמה של טריגנו לרצינות שבה יש לקרוא את המקרא, את התורה. נטילת הטרמינולוגיה המקראית ברצינות, ראיית המקרא ומושגיו כדבר מה בתוך החיים, בהתאם לרוח האסכולה הפריזאית למחשבת ישראל. אז מהו הטרנסדנטי? ואלה דברי טריגנו. צמידות המובהרת בעובדה ובמחשבה היהודית, כדי שהעולם יגיח בתוך ההוויה, שכן השם י' ק' ו' ק' מקורו בשורש כשל המילה הוויה. האלוהות נסוגה כדי לפנות לו מקום לקראת ברית של הוויה אחרת בתוך ההוויה, נפרדת ומובחנת ממנה. זוהי שדרה מרהיבה של המחשבה היהודית, החל בפסוק ויום השביעי שבת וינפש, שבו אנו רואים בשבת את הנסיגה, ובו ינפש אינו באורת נוח, מנוחה, לפי התרגום המטופש שהבורא זקוק למנוחה, אלא כינונו של יחס שבין פרסונות, שכן נפש מורה על הפרסונה. על הסובייקט כפרסונה, וקלה במשנת הצמצום של הארי. בעולם מנטלי וסמלי כזה, עולמה של תרבות אנושית, אי אפשר להעלות על הדעת שאלוהים עושה מקשה אחת עם העולם, שהוא יכול להתגלם, להתמזג עם הארץ. אך כלל לא ארץ ישראל, שהיא הארץ אשר ממנה הוא נסוג, כדי לגור בה כגר, בתוך היעדר היעדרה של נוכחות. הוויה היא שמדובר בה בגלות. לעומת זאת, אם הגלות אינה נספגת לגמרי בתוך השיבה, ועם חוסר האלימה, אם העולם אינו חדל, כי אז שיבת ציון במשמעותה העמוקה מחדשת את אפשרות קיומה של ברית בין הגלות לשיבה, בין היעדרה של נוכחות אלוהית לבין תושבותה בארץ ישראל. תושבות הכפופה לאיסור הייצוג, תושבות בנוסח אוהל מועד. טקסט מסובך, לא? אז בשביל זה אני פה. רציתי רק להסביר לכם מדוע בכל זאת יש בי טעם. כטקסט דחוס, זהו טקסט דחוס, דחוס וקשה, ואני אתה עברו לאט לאט. ומטרתי להבין למה הוא מתכוון בטרנסדנטי,
שהוא מפתח להבנת היחידאיות. מדברי טריגנו למדנו על נסיגת האלוהות המאפשרת ברית. טריגנו עומד על רעיון הצמצום וקושרו למשמעות השבת, וביום השביעי שבת וינפש. בא השבת היא סוג של נסיגה המאפשרת יחס פרסונלי, נסיגה מהנוכחות האלוהית הבורית כל הזמן. לדידו, משמעות המצוות התלויות בארץ, שהן דווקא בארץ ישראל ודווקא במרחב ריבוני בארץ ישראל. לאברהם נאמר, לך לך אל הארץ אשר אראך, ארץ שאראה אותך, ארץ שעדיין לא נראית לך, ארץ המתחמקת מכל תפיסה מיידית ומכל הגדרה, ללא גבולות ברורים, ארץ היוצאת מחשבון כל הארצות, ארץ המיוחדת לאברהם שהוא מחוץ לכל האומות, ארץ שאינה כשאר הטריטוריות. בהקשר זה, האדם העומד מול האלוהים נברא על ידי אלוהים בצלמו כדמותו. הרעיון של היות האדם כאלוהים מטיל על האדם את האחריות להמשך הבריאה והמשך קיומה. זו יצירה שלא הושלמה. על כתפי האדם מונחת המשימה להשלימה, להיות אחראי על בריאה של הדבר הבא. מהלך זה מעמיד את העולם כמרחב שבניגוד לרעיון של לית אתר פנוי מיני, שבמשפט זה יש קונקרטיזציה אלוהית החובקת כל אלוהים, נמצא בכל מקום. טריגנו טוען ההפך. העולם הוא מקום שההוויה האלוהית פינתה או צמצמה עצמה למען ההוויה האנושית. זה צמצום אלוהי למען האדם שגם הוא נטוע עמוק במחשבה הקבלית הלוריאנית. ושוב, ביטוי עמוק של מפגש זה בין האלוהי לאנושי המתרחש דווקא בתהליך הצמצום העצמי נמצא בשבת. שבת וינפש. השבת הוא מרחב של זמן של פינוי מקום. והוא תלוי בדברי קודש בריחו אל משה המבקש לראות פניו. והאלוהים משיב לו. הנה מקום איתי, לצידי. דווקא בשל ההתכנסות של אלוהים והיעדרותו לכאורה, מתאפשרת ההיסטוריה במצופה מהאדם להידמות לאלוהים ביחס של פנים בפנים. רק יחסים אלה מאפשרים את הכרת האדם כפרסונה. רק יחסים אלה מאפשרים את הכרת האדם כפרסונה, כדמות, ורק פינוי המקום מאפשר את הקריאה לאלוהים בלשון נוכח של אתה, ברוך אתה. כל חזון מורכב מכיל בחובו גם את תהליכי החמצתו. והעולם הנברא והתורה מכילים את תיאור תהליכי ההחמצה והגלות. גן עדן והגירוש ממנו. טיב גילוי חווה לאדם וזיקתו זה לזה עם כל מה שיש שם. הכישלון גורר את הגירוש אל האדמה, אל הקונקרטי. הנתפס כקבוע וכהישג של בעלות שהוא, הוא, הגלות. הקונקרטיות כגלות. זוהי, אני יודע, יש לי שלושה, אני עושה. זוהי אשליית, לא חמש דקות. לא. פחות אתה מתגרש. לא. תתקדם. יש פה פחות מרצה אחת, אני... אבל הריכוז של הקהל. אתם איתי? הם איתי. קנית. איפה אני עכשיו? כן. זוהי אשליית השתרשות באדמה. בסדר? הסיפור הזה של יש איזשהו היבריס של להיות באדמה, שהיא המחשבה של הבעלות. החובה לחתור אל השיבה לגן עדן, שהיא תכלית אנושית של זיקה מחודשת, שיש בה ענווה. לדידו של טריגנו, שמיעת הקריאה, לך לך, מאלוהים לאברהם פירושה, צא מהאדמה, לך לך אל ארץ שבתחילה אינה מזוהה, המסמלת לאנושות מקום הקרוב לבורא, ארץ שיש בה מימד נעלם מעוטי שכינה. מקבילה לארץ זו הם אוהל מועד ומשכן. היעלמותו של הבורא והריחוק הבלתי נתפס הם חלק בלתי נפרד
מהיעדר הבעלות. רק אלה לדידו של טריגנו מאפשרים את המפגש בין נפש לנפש. לאור תובנות אל מבין טריגנו את המצוות התלויות בארץ כשמיטה ויובל. אלה מצוות שניצבות על היעדר התגשמות, היעדר בעלות, הימנעות, בדיוק ההפך מהסכנה של כניסה לארץ ולגלות שאתה נמצא בארץ כנען, שזוהי קרקע, זה נדלן, שניתן לאחוז בו, והיא גלויה לכל, נעדרת מימד טרנסדנטי, וממילא אוניברסלית, ונעדרת עניין. לדידו של טריגנו, במגבלה, סוד הקדושה, סוד הבריאה של האנושי, סוד המעבר, הנה מקום איתי. גישה זו היא בעלת תובנות אימננטיות, עמוקות, אבל באותה נשימה היא דווקא מדגישה את ההגבלה, ההבדלה, ההפרשה, ההיפרדות, בבחינת קדש לי כל בכור, ראשית תבואתכם, ביקורים, זה בדיוק בעצם התפיסה ההפוכה, הסוציולוגית נורמטית, זה בין לבין. זוהי לא קדושה של נשגבות מרוממת וטרנסדנטית, כמו שאפשר למצוא אצל לייבוביץ', זו גם לא אימננטיות, נוכחת, שאפשר למצוא אצל מניטו, שניתן להתבלבל בה כאילו היא אחוזה בחסכה. זוהי תובנה עומדת על רעיון של מיעוט עצמך. תובנה זו היא המאפשרת בהירות שעבדה בשיח הפוסט-מודרני בשלל הנושאים שהוזכרו לאל. היות הלוויים מיוחדים בשל בידולם, היותו של עם בשל מובחנותו, ייחוד הלוויים מאחרים לשם קירובם לאלוהים ולעם, התקרבות לאל המכילה היפוך של לא יראני האדם וחי. כך, ריקנות העולם או העלם מכיל היפוך של התקרבות, היפרדות היוצרת קירוב, הפרדת זכר ונקבה לשם חיבור, הפרדת ישראל מהעמים לשם זיקה עמוקה, הפרדת השם ושמו מהעולם והאדם לפינוי מקום לאדם. הכל ההפך מהמצב הפוסט-מודרני שתואר לאל. זו הסיבה שאברהם רואה עצמו כגר ותושב. גר פירושו כמי שאינו משתייך, למרות שהוא גר שם. אברהם מכיר בעובדת זרותו לארץ, ודווקא ביותו גר הוא הופך לשוכן בביתו של אלוהים, אליו הוא זמן. אצל מניטו, לכן רואים מבנה אחר, שלם וקוהרנטי, שאין בו את הבהובי הגלות שמצויים בדברי טריגנו. אנסה להדגים זאת על קצה המזלג בשני כיוונים. האחד, תמונת משולש קוהרנטי היורד מלמעלה למטה, אותו מאמץ מניטו מהשלה, ודברים אלה הופיעו אצל מניטו בשיעורו על נתיבות עולם למהר"ל, ואלה דבריו בסיכום שלי. בסדר, זה סיכום שלי, אני עושה לכם כאן זה. מטרת כל התורה כולה להגיע לאנוכי, אנוכי השם. כל אחד שיהיה אנוכי, הכל לקראת האחד, סליחה, לקראת האני, והוא ממשיך ואומר, כל ההיסטוריה מהעין להיות אני, אחד, והדרך לכך, כל המבחנים, והדרך לממש את זה, זה כל המבחנים של בן אדם לחברו ובן אדם למקום, זה 70, זה כל המצוות, והכל כדי להגיע למטרה של התפשטות תורת האנוכי. ומה פירוש להיות אנוכי? להיות אחד. ומה פירוש להיות אחד ושתיים ועשר ושבעים? אומר מניטו, זה עולמות אביה. אצילות זה אחד. בריאה, בית, זה שתיים. יצירה זה עשר, זה ספירות. ועשייה זה שבעים. שבעים פנים לתורה ועולם העשייה. אלה שלבים של ריבוי מאחד לשתיים לעשר ושבעים. אביה רננות. הירידה מהאחד לריבוי. אחד דיבר השם, שתיים זו שמעתי. אחד דיבר השם, זה אנוכי. מה שמעו? שתיים. אנוכי ולא יהיה לך. המבנה הבנוי לתלפיות, המראה את יסודות הריבוי, התמונים באחד וחזרה אל הכלל, ביטויי העולם הם לא רק עניין צורני מחשבתי, הם עם ביטוי מעשי. דוגמה שנייה שמניטו מביא בשם הרב צבי יהודה קוק, בפירוש הפסוק והבור ריק אין בו מים, שם אומר הרב צבי יהודה כך, אני עומד לגמור. הקרב נוטריקון עוקר בית. מי שעוקר את היהודי מביתו הוא סכנה חמורה יותר מן הנחש. ומפסיקים בתפילה.
אבל בארץ ישראל, ביתו של עם ישראל, הסכנה אינה גדולה כל כך. ולכן לא מפסיקים בתפילה גם מפני הקרבים. עכשיו, זה משהו עמוק מאוד שמתרחש פה. ומה הוא אומר? אלה משפטים טעונים, ואינני נכנס כאן לשיח המבקש לדון בפוליטיקה שלהם, ממש לא. אני כן מבקש להצביע על תחושת הרוגע, המאפשרת הכלה של הכל, במרחב שהוא ביתך, כיוון שלית אתר פנוי מיני. זו אכן תנועה שונה מהרוח שמציע לנו טריגונו. אכן המפגש של מניטו עם הרב צבי יהודה ומשנת הרב קוק חולל שינוי. הוא עמקה התפיסה האחדותית של ארץ ישראל ועם ישראל, ולמרות האימננטיות של משנתו הקודמת דרך משנת המהר"ל, הדגשים והסגנון השתנו אצל מניטו. אמנם נכון, גם מניטו השתמש בתובנות פילוסופיות, סוציולוגיות וכולי, אך מושגים ותובנות אלה רק קישטו את מחשבותיו. גם טריגונו שייך למרחב המחשבתי של אסכולת פריז, ואוחז בתובנות פרטיקולריות. הוא מתנגד לחנק של האוניברסלי, מתנגד לאסכולה הירושלמית והרדוקציה האוניברסלית שלה, מצביע על ערוות המהפכה הצרפתית והליברליזם שתנאי ההצטרפות אליו היעלמותו וספיגה באוניברסלי. טריגונו עומד על חשיבות שמירת הייחוד והיחידאיות של ישראל והמימד הטרנסדנטי, והוא מבהיר מהו הטרנסדנטי הזה? סודה טמון בין פסוקי התורה. עקבנו אחר דבריו של על אברהם ופרשת לך לך. ראינו את חיוניות תורת הגלות בהבנת מעמד ישראל בארץ ישראל. סכנת תחושת הריבונות והשליטה חובקת הכל. חיוניות תחושת הלא שייך לך. תחושת גר אנוכי עמכם. זה פער עמוק בין ארץ ישראל לארץ כנען. הבנה זו מבהירה את מעמדו של האדם בעולם כחסר, תמיד לא שלם, תמיד חייב להמעיט את עצמו. המצוות מורות אל תתחלק, שמות, שוות, היעדרותה של שליטה מלאה, חיים שאינם הרמונים. זו אינה תמונת המפגש של מניטו מול הרב צבי יהודה ותחושת העמקת הקשר והשייכות, השיבה לארץ ישראל כשיבה של האני העמוק ביותר, שיבת הארץ לעם והעם לארץ בהתאמה עמוקה. לא, אצל טריגונו חשים כל העת את המתח בין קליפה לתוך, והקליפה היא מלכודת, סכנה, אינה מאפשרת מנוחה, משאירה דואליות תפקודית של גר ותושב. תורת טריגונו היא סוג של תיקון מרתק, סוג של גרסה קדומה, של מה היה קורה אילו מניטו לא היה עולה ארצה. שילוב של אימננטיות ונורמטיביות מגבילה, שבירה עמוקה של ההיגיון הבינארי של מושגי הקדושה שתיארתי לאל בין אימננטיות לסוציולוגי נורמטיבי. אני מוצא זיקה מרתקת בין מאמרו של ביאליק, גלוי וכיסוי בשפה העברית, והאינטואיציה שיש בדבריו, בין הגלוי לעין וחוסר הבנתו של מה שאנחנו רואים, ללא הרבדים הכמוסים הנמצאים מתחת לפני השטח, מי התהום, הכוחות המאופקים, שרק נרמזים בתוך הארץ. דבריו של טריגונו הם לדידי מרבץ מרתק לבחינת התכנותה של העשרת תורת ארץ ישראל ברכיבים שאנו זקוקים להם יותר מתמיד. ביחולי המשך יצירה והעמקה ויפוצו מעיינותך החוצה עד 120. בבריאות טובה. באמת. תודה רבה, פרופסור רוזנק. זאת אומרת, זה היה מאוד עשיר בכיוונים שונים. אני חושבת שבאמת אולי, שאני מרגישה את זה, שהבסיס אצל טריגונו זה האנטי-ממסדיות הזאת, לא לקבל את המצב, לא לקבע שום הבנה, שום מחשבה, שום סיטואציה.
הייתי רוצה להזכיר שהאסכולה של פריז נוסדה, כנס הראשון, לא זוכרת אם זה היה ב-54 נדמה לי, הכנס הראשון של האינטלקטואלים. זאת אומרת, כמה שנים לאחר מלחמת העולם השנייה, הקפקע הייתה בשלה לדיאלוג, ומה שמדהים זה באמת כל הדו-שיח בין אינטלקטואלים שלא ידעו עד אז שהם יהודים, התרחקו מכל שאלתיות יהודית, וכל אחד בא והתוודה והתעניין, והשאלות היו שאלות אמיתיות. נדמה לי שהיום, אחרי מה שאנחנו חווינו ב-7 לאוקטובר, יש לנו פתאום בארץ אותה אפשרות, משהו נפתח, של אפשרות של דו-שיח אמיתי בין כל ההשקפות השונות האלו ויציאה מן הקיבעון המחשבתי. אני באמת שבתי למרות האחריות שלי בתור יושבת ראש, ואפילו לא הסתכלתי מתי התחלת, אבל אני עקפתי באמת בעניין רב, הייתי רוצה גם קצת להביא כמה ניואנסים, אולי גם לעמדה של שמואל, למרות שהוא מתוחכם מאוד, וגם למה שאתה תיארת. אם אני זוכרת גם את מניטו, אני זכיתי לשמוע אותו הרבה שנים, להגדיר אותו כבן אדם שמצא את האמת וחד ממדי, זה נראה לי עוול גם לממד האינטלקטואלי שלו ולרגישות שלו. תמיד, אני חושבת שאפילו אמרתי לו פעם, שהוא כלי לפעמים פותח תהום ואומר, תסתכלו שמה, אילו רציתי גם אני להיות שם, יכולתי, אבל בואו נסגור, וממשיכים במבע החיובי הזה. אפילו הרב קוק, לא רב צבי יהודה, אבל האבא הוא גם מלא סתירות וחושר ואור. ונדמה לי כדי לפייס בין כולם ולצאת בהפי אנד, זה שבאמת צריך לתת לזמן לעשות את שלו. יש דורות שעסוקים בבניין, הם לא יכולים, כמו שאמרו לי פעם, שהייתי בת 15, אמרתי, אבל הישראלי המצוי, הצבא, הוא כל כך חד-ממדי, והצרפתי כל כך יותר עדין ובתוחכם, סובטילי. ומישהו אמנה לי, כן, אבל החייל הוא גם צריך להתרכז במה שהוא עושה. זאת אומרת, יש תקופות, ואני כן מאמינה שמתחת לבניין הקונקרטי, מה שאמרת, ולהכרעות ולאמונות הכל כך ברורות של כל אחד והבחירות, משהו אחר מתגבש לאט לאט, והוא הרבה יותר מוחכב, והוא בתהליך, וצריך להאמין ששני הדברים נעשים ביחד. ועובדה ששמואל טריגנו חי היום בארץ, איתנו, עם כל ההסתייגויות, וברוך הבא.